What the fuck, אחי, אתם רואים כמה לייקים יש לזה? I did it! כמה צפיות יש לזה? 1,000,000 צפיות. כמה כסף אני מקבל על זה? 0 שקלים. באמת, טיקטוק זה המקום היחידי שאתה מקבל הסרטון 1,000,000 צפיות, ואתה מקבל לי כלום, אחי! 0 שקלים! אני יודע מתמטיקה. 7 ועוד 12 שווה 7, יא מטומטם. זה ערבי! מה איתך, יא גבר? אללה. מה זה מסי? אין מסי. איזה אנשים חולים יש במדינה הזאת. מי לעזאזל חושב שזה בריא לקרוא לאלה שלו מסי, אחי? יודעים מה? פעם אחת ולתמיד בודקים מי יותר טוב. וואלה, גם בזה מסי לוקח. לא חשוב. מוצרי גיימינג שלי, מוצרים שהם באמת טובים. איזה מוצר הייתי מוציא והייתם קונים? עודד הוציא ליין של כובעים וחולצות אחי עם ציור שלי עליהם ואני לא מקבל על זה רווחים. לדעתכם זה לא חוצפה? וואי, גריינדרים. נוד בצנצנת? וואי, אחי, אני אמות, אחי. כמה נודים בן אדם אחד יכול לעשות? דירות? אחי, נראה לך נדלן? נייר גלגול? בום. קערות קורנפלקס. בכמה זמן בא אליי מנקה לנקות לי את הסלון, סבבה? ואני נועל את הממד שלי, סבבה? אני בחדר. עכשיו בדיוק היה איזה 8 בבוקר. אני הייתי, לילה לפני זה הייתי מסטול פיצוצים, חזרתי מישיבה, אחי. היה לי חשק לקבנוס, אחי. הזמנתי, לא צוחק איתכם, הזמנתי איזה 12 קבנוסים, לעשתי את זה ככה, 12 קבנוסים כמו זה חולה נפש, אחי. היה לי איזה מאץ' מטורף, אחי. באמת הייתי חולה נפש. בזמן שאני קם לכאבי בטן, כאבי תופת, כאילו באמת אני לא שנייה מחרבן על עצמי. ואני יודע שאני כולי בתחתונים, כולי מזיע, מיוזם, מסריח כזה, והמנקה מנקה כאילו בסלון ובשירותים, וכאילו אין לי גישה עכשיו ללכת לשירותים, ולעצור אותה מהפאקינג ניקוי, ולהגיד לה זוזי, ולעשות את השלשול הכי אטומי, ורואה שאי פעם שמעתם בחיים שלכם, אתם מבינים? מסתכל שמאלה, מסתכל ימינה, רואה קערה של קורנפלקס שאכלתי לפני יומיים, שם את זה ברצפה, פורס כנפיים. עוד פעם הטוסי כזאת של הכבשה, זאת כבשה? מה זה צ'אט? זה כבשה? כאילו נולדתי לעולם, אחי! what the fuck? תביא את זה שנייה, אני באמא שלי. יש בעיה, יש בעיה. לא נפתח הדלת! דלת! דלת! כאילו הבזוק שלי, הענק הירוק, בום אחי, תשמור את הדלת. משה! משה, מצאתי לך מתנה ליום הולדת! זה כאילו צ'יפסר מקורי של מקדונלדס? בוא'נה, מה זה? זה מכונה? זה מכונה של מפעל, אחי? לא יודע, צ'אט, האם זה באמת שווה 300,000 שקל? אחי, זה מרגיש לי כזה מוגזם. לא יודע, לא יישאר לך כסף לתפוחי אדמה, אחי. אף אחד עדיין לא קנה את זה, אבל... וואלה, מי הפסיכי שחשב בכלל למכור את זה, אחי? זה יותר מעניין, נכון? זה לא הקונים, זה יותר המוכרים. איך הם חשבו על זה? יום אחד אני קם בבוקר, חושב למכור מכונת צ'יפסר מטורפת של מפעל אחי באלי אקספרס. משלוח חינם, מסירה 12 באפריל. מה צ'אט, אולי נעשה דוניישן גול ונקנה את זה לביגי ליום הולדת? עולם מטורף, ככה הוא לא יצטרך לצאת מהבית. מה זה? The fuck is this, אחי? מה זה? מישהו הבין מה זה? אני בטח שהבנתי, זה פאקינג ישו. זה ישו מפוקסל. צ'אט, אני קונה את זה לבלקבירד ליום הולדת, שולח לו את זה בדואר. לא. גם מתנת יום הולדת לטלורדס. אנחנו מתכננים נקבה. אתה בא? דה פאק, אחי, ריל צ'ובדה, מה לא בסדר עם המוח האיבל והמסריח שלך? אתה רוצה שאני אקבל עוד בן? שלום, כשכתבתי את ההודעה הזאת חשבתי שאני מצחיק. מסתבר שדעות כאלה לא מקובלות אצל מאור. מאז אני עברתי צד במפה הפוליטית.
אני מצביע ליאיר גולן ומתנגד נחרץ לכיבוש היהודי כנגד העם הפלסטיני. אשמח שתקבלו את השינוי שעברתי ותורידו את הבן בברכה צ'ובדה אמיתית. וואו אחי, נהיה מצביע מרץ. וואלה, נשמע רק על ההשקעה, בא לי להוריד לו את הבן באמת. רק על ההשקעה אחי של ההודעה הזאת אחי. אבל וואלה לא אחי, זה נראה לי פחות מתאים לדבר על זה בצ'אט שלי אחי. ובטח שלא להציע לי דברים כאלה שאנחנו נמצאים בפלטפורמה שאני אקבל משכורת מכל מיני נאו-נאצים פרו-פלסטינים אחי. זה לא כזה חכם, אתה מבין? אז קח את זה בחשבון פעם הבאה, אבל... טושי אללהו אכבר. זה מה שאני חושב. רק חצרוני קבל תרומות בביט אחי. אם זה בבית משפט השופט כבר היה מחליט את פסק הדין אחי באמא שלי. וואי תקשיבו זה פיפי. The cat just jumped without warning, my heart literally skipped a beat. איזה חמוד. ככה בא לי להיות שט בגיל 60. סבא, מבוגר, בדירה משל עצמו, מניה דיפרסיה וחתול. לא, זה נראה מגניב. אין לי כוח צ'אט באמת, אני מרגיש שאני לא יכול לעשות כלום אחרי בבית הזה. אל תביא לי את התחת שלך תעופי מפה פאקינג דוחפת את התחת שלך לפה שלי הפסיכית. איכס אחי תמתי לו את החרה. מה זה השם הארוך הזה? מה מצדיק את זה? אמיר מוחמד סעיד עבדל רחמן אללה סעלבי. כאילו קראתי פסוק בקוראן אחי והתאסלמתי. כמו במציאות, כמו במציאות אתה תמיד מפסיד. האמת שבאותו רגע כמעט נשברתי, אבל אז אמרתי לעצמי, יגאל, אם הגעת עד כאן, אז מה זה כבר עוד סיבוב קטן בדואר? ווואלה, באמת לא היה כזה דבר. אז חיכיתי לא כזה נורא, תן לי שתי דברים יותר גרועים מדואר ישראל אחי, זה לא קיים. צריך להביא איזה טובס מהבית, אבל די, זהו, מה לסחבק יש הנחה. תדעו שאין אפס. אם אתה מתמיד, ממשיך ולא נשבר, אז שום דבר לא יכול עליך. וואלה טרו! אז זהו Believe it! כן. כמו שמכר את הדירה ונתן לנו שבוע שלם להעיף את החפצים. לא, מכר את זה לדוסים! ובינתיים התקלבתי איזה חודש במעונות אצל חברים עד שגם הם העיפו אותי. אחר כך הייתי שבועיים על ספה אצל הדודה, עברתי לתל אביב, היה יקר, חזרתי לירושלים, סיימתי את התואר, גרתי איזה תקופה באוהל, ישנתי איזה לילה על ספסל, ועכשיו אני אצל ההורים. האמת, לא כל כך נורא. גם אני 28, אין לי ממש עבודה או חברה, אבל בסך הכל מה רע לי? יש לי חדר לבד, 28. עושים לי כביסה, והכי חשוב, אני לא צריך לשלם ארנונה. תראו, שזה למה תמיד אומר לכם, תגורו עם ההורים כמה שאתם יכולים תנצלו את זה. אם ב-2012 זה היה רלוונטי, היום עם האינפלציה ועם כמה שהמדינה הזאת הולכת להשפטות, זה פי מיליון יותר גרוע, פשוט תישארו אצל ההורים. אז יצחקו עליכם שאתם בני 30 וחיים אצל אמא שלכם במרתף ואוכלים פתיתים בצורת כוכבים. אז מה? די, אוקיי, מה הבא? זה פיל! שיטס! שתכפיל עושה, תביאו לי דוגמה מהר! וואי, זה קשה. תביאו לי אבל סאונדים אחרים של פילים, זאת עונה גבוה. אני באמת צריך להביא שופר. אין מצב, אני לא יכול להוציא סאונד כזה. איך מוצאים סאונד כזה מהגאות? לא, זה לא פועל. נשמע כמו עז עכשיו, לא, זה לא מספיק טוב. צ'ט, אני לא יכול לעשות פיל לדעתי. נכון, זה לא מספיק טוב. אולי אני אסגור את האף ואני פשוט אצרח מהאף כאילו? זה לא נשמע כמו בעל חיים בכלל, זה נשמע כמו תאונה בכביש. יש לזה משהו. יש לזה. המשחק שומע את זה יותר חזק מכם. אני משאיר את זה.